כיפק. מעולה. אז אנחנו נתחיל. שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו בפרק השני בסדרת הוובינר שלנו. בפרק הקודם, לפני שבוע, אנחנו דיברנו קצת על למה להשקיע בארצות הברית ולמה דווקא עכשיו. הצגנו מגוון סיבות להשקעה בארצות הברית, הצגנו מה האתגרים בהשקעה בארצות הברית, איך אפשר להתגבר על האתגרים האלה, דיברנו על מה היתרונות בהשקעה עכשיו, הזכרנו את שער הדולר, הזדמנויות שצצות, דיברנו על הרבה דברים, מי שאגב לא היה וירצה את ההקלטה יכול לכתוב לנו בהמשך ואנחנו נשלח את ההקלטה, יהיו כאלה שביקשו כבר, אז בשמחה. והיום למעשה אנחנו נדבר על תהליך רכישת נכס. לפני שנתחיל, כמה מילים על עצמנו למי שלא שמע עדיין. אז אני עידן ואפי שגם נמצא איתנו פה. אנחנו בשוק בארצות הברית בשש שנים האחרונות עם ניסיון של עשרות עסקאות ממגוון סוגים. ולפני בערך כמעט שנתיים החלטנו לייסד את החברה שלנו, את DS Investments, שהמטרה שלנו היא לאפשר לכמה שיותר אנשים לפתוח בפניהם את שוק ההשקעות בנדל"ן בארצות הברית. זאת גם הסיבה שאנחנו עושים את הסדרת וובינרים הזאת. מבחינתנו זה מממש את היעד שלנו, את החזון שלנו, את מה שאנחנו רוצים להביא, הבשורה שאנחנו רוצים להביא לעולם. זה בעצם לאפשר לאנשים להשקיע, להראות שזה לא תורה מסיני, זה לא צריך להפחיד, בסך הכל יש כמה כללים בסיסיים וכמה איזשהו מידע בסיסי שצריך לדעת בשביל שיהיה אפשר לעשות את זה. עיקר העשייה שלנו זה עסקאות קבוצתיות, אולי נדבר על זה קצת בהמשך, ואנחנו עובדים בעיקר בפלורידה, קצת בניו ג'רזי גם, וכל הזמן גם בוחנים מקומות חדשים. אז אמרתי מה המטרה בעצם, למה אנחנו עושים את הוובינרים האלה, תוך מטרה לתת כמה שיותר ערך ולפתוח את העולם הזה בפני כמה שיותר אנשים. והיום אנחנו נדבר, כמו שאמרתי, על התהליך רכישת נכס, שלמעשה, איפה אנחנו עומדים מבחינת השלבים, קיבלנו פה נכסים, בחנו נכסים, בדקנו כדאיות של נכסים, החלטנו איזה נכס אנחנו רוצים לקנות, וזה השלב שבו אנחנו נמצאים. שבוע הבא, אגב, אנחנו נראה בלייב איך אנחנו מנתחים עסקה. ממש נציג לכם עסקה שאנחנו פוטנציאלית שקיבלנו, ונראה לכם בדיוק איך אנחנו מנתחים אותה ובודקים את הכדאיות שלה. אז עכשיו אנחנו רגע קופצים לשלב של אחרי זה. אז בואו נראה גם מה תהליך הרכישה. למעשה התהליך מתחיל בהסכם, כמו כל עסקה כמעט שקיימת, מתחילים באיזשהו הסכם, אחרי זה יש תקופת בדק, תקופת אינספקשן, נדבר על טייטל אינשורנס, חברת הטייטל, מה זה, מה תפקידה, ומה זה הביטוח הזה שהיא נותנת. נדבר על דרכים להעביר את הכסף. אגב, אנחנו שומעים מהרבה משקיעים שנורא מטריד אותם, רגע, אבל עכשיו להעביר כסף לארצות הברית, וגם איך אני אקבל אותו בחזרה, וכל מיני כאלה שאלות, נבין כמה הנושא הזה פשוט וכמה אופציות יש לנו היום. נדבר על ביטוח, איך מוצאים ביטוח, מה צריך לבדוק, ונדבר על חברת ניהול. אפי, רק לוודא, אתה מקליט אותנו? רק תשים לב שאתה מקליט, ונמשיך. כן, זה מוקלט, הכל בסדר. אז בסוף נדבר על חברת ניהול, גם נושא שמטריד המון אנשים, ובצדק, לא סתם, חברת ניהול יכולה לגרום לעסקה מסוימת להיות עסקה מעולה, ומצד שני היא יכולה להפיל עסקה. ראינו הכל, עברנו הכל, וניתן גם קצת מהניסיון שלנו. בסוף יש לנו גם איזה ככה משהו קטן,
משהו שרוב היזמים ומלווי המשקיעים לא מספרים לכם, ואנחנו נדבר גם על זה, נשמור את זה לסוף. אז יאללה, בואו נתחיל. הסכם הרכישה. אז ככה, הסכם רכישה בארצות הברית זה בעצם ההצעה שלנו. כשאנחנו עכשיו החלטנו שאנחנו רוצים לקנות נכס מסוים, אנחנו ממש שולחים למוכר חוזה. זה ההסכם. וכל המשא ומתן מתבסס על בסיס החוזה הזה. אז למעשה החוזה הוא הצעת הרכישה. לכל מדינה יש בין סוג אחד לשניים, אולי 3 חוזים סטנדרטיים של לשכת המתווכים בעצם, כמו שאתם רואים פה. וכמובן ההסכם תכף נראה הוא יותר ארוך מזה, זה רק הדף הראשון. וכשאנחנו ממלאים את הצעת הרכישה למעשה, יש כמה דברים שצריך לשים לב אליהם, או דברים שאנחנו צריכים לתת את הדעת עליהם. הדבר הראשון זה כמובן המחיר. מה המחיר שבו אנחנו רוצים לקנות הבית? ההצעה שלנו. כמה זמן, לפני הזמן, כמה פיקדון אנחנו מוכנים לתת. מקובל לתת איזשהו דיפוזיט. תכף נדבר גם על הדיפוזיט הזה. מה הזמן אינספקשן, כמה זמן אנחנו רוצים לבדוק את הבית. לפעמים בנכסים, בעיקר נכסים שהם במרקט, בשוק, לא נכסים שהם מה שנקרא אוף מרקט, שקונים אותם לא ממתווכים, אז הנכסים האלה יש לנו זמן לבדוק אותם. אנחנו קודם כל רואים, מבינים את העסקה, נותנים הצעה ומבקשים לבדוק. נדבר אחרי זה על האינספקשן, נפרט עליו קצת יותר, אבל זה איזושהי תקופה שבתקופה הזאת אנחנו יכולים להחליט שאנחנו לא רוצים את העסקה מסיבה כזאת או אחרת, ולקבל את הדיפוזיט שלנו בחזרה. אם עברה התקופה הזאת, הדיפוזיט הולך למוכר, גם אם אנחנו בסוף לא נקנה את הבית. לכן מן הסתם אני רוצה שהדיפוזיט יהיה כמה שיותר נמוך. תאריך הסגירה, תוך כמה זמן אנחנו יכולים להביא את כל הכסף ורוצים בעצם לסגור. מבחינת המוכר כמובן שזה יהיה כמה שיותר מהר, מבחינתנו לא בהכרח כמה שיותר מאוחר, אבל זה תלוי במגוון גורמים. בגדול מקובל בעסקה סטנדרטית באזור החודש, אם יש מימון בעסקה, קונים אותה עם משכנתה, אז אפילו 45 ימים זה יכול להיות. בעסקאות שהן אוף מרקט, זה יכול להיות שבוע, שבועיים, זמן קצר. אנחנו רק ממש אתמול חתמנו על עסקה, אני אספר לכם אולי בהמשך קצת, זה כאן נחמד. אז יש לנו 3 שבועות לסגירה. ובסוף יש חלק של additional terms, תנאים נוספים, כל מיני הערות, שם אפשר לכתוב את כל מה שרוצים. אני רואה כל מיני תנאים שיש לכם, כמו למשל, המוכר יצטרך לצבוע את הדלת בצבע צהוב. עכשיו, כלומר שהמוכר לא חייב להסכים, אבל זה כל מיני דברים שאנחנו בהצעת הרכישה שלנו בעצם כותבים, ובסוף מגיעים עליהם להסכמות. בואו נראה רגע איך נראה חוזה כזה. רואים את המסך שלי, את ההסכם עכשיו? כן, סבבה. כן, רואים. מעולה. אז דוגמה לנכס, נעבור רגע לדברים העיקריים שאמרתי, אז למעלה ב-property description אפשר לראות פה את הכתובת, איך הוא מופיע בקאונטי, כמובן למעלה מי המוכר, מי הקונה, ועכשיו פרטים, כל מה שקשור לתמחור בעצם, אז מחיר 109,000, דיפוזיט 450, יש לי 3 ימים להעביר את הדיפוזיט, רשום פה בדיוק למי להעביר, חברת הטייטל, שעוד מעט אנחנו נדבר עליה, וכמה יישאר לי בסוף, כשאני צריך לקנות את הבית, כמה כסף יישאר לי עוד להעביר, כמובן, זה הסכום שאני רוצה לקנות, פחות הדיפוזיט. כלומר שחותמים על הכל, יש פה גם תאריך הסגירה, closing date, יכולים לראות במקרה הזה, העסקה נחתמה, תכף נראה מתי, אבל איפשהו קצת לפני ה-24 לרביעי, והסגירה הייתה ב-14 לחמישי. הרבה דברים יש פה שהם די סטנדרטיים,
כמובן, בהתחלה תקראו את החוזה, תבינו הכל, אנחנו לא נעבור על זה כרגע על הכל, רק על הדברים העיקריים, אבל חשוב להבין על מה אתם חותמים, ואם אתם לא מבינים, קחו עורך דין מטעמכם שיבדוק. משקיעים כבר $100,000 בעסקה, להשקיע עוד כמה אלפים בודדים על עורך דין, לא קרה כלום. כתוב פה איך קונים את הנכס, בקש, בלון, איזה סוג של הלוואה, אם זה הלוואה. עוד כל מיני דברים סטנדרטיים, אני מדלג. בינתיים הייתי רוצה להוסיף איזו נקודה לגבי הזמן אינספקשן. זה משהו שלא כל כך ברור בהתחלה לישראלים שלא מכירים את זה. בארץ, אם אתה עושה עסקה, לקנות בית, אתה בעצם שם נניח 10% בהתחלה, וזהו, אין כזה דבר להתחרט. זה 10% שמת, התחרטת, הפסדת את הכסף. קנית, עשית חוזה, קנית את הבית. בארצות הברית זה לא עובד ככה, בארצות הברית זה סטנדרט ומקובל, שאתה שם איזשהו דיפוזיט, זה יכול להיות 450 כמו שראינו כאן, זה יכול להיות 500, 1,000, 2,000, גם 5,000, ויש תקופה של שבועיים שאתה יכול להתחרט. עכשיו, יש כל מיני תנאים, יש כאלה שאומרים שאתה יכול להתחרט רק אם באמת גילית משהו שהוא ממש קיצוני, ויש כאלה שאומרים לך, אתה יכול להתחרט מכל סיבה. ואז בשבועיים האלה אתה עושה אינספקשן, בודק בעצמך, שולח קבלנים, שולח מתווכים, עושה את כל הבדיקות שלך, ובעיקרון אנחנו דואגים לזה שבחוזים שלנו אנחנו יכולים להתחרט בכל מצב. אוקיי? אז זה משהו שהוא מאוד חשוב לגבי תקופת אינספקשן, וזה קיים בארצות הברית, ומשהו שלא קיים במקומות אחרים. תכף נתעמק על זה קצת, נגיע לחלק של האינספקשן, אתם יכולים לראות פה, איפה שמודגש, property inspection, right to cancel, הוא רשאי לבטל. אז property inspection and right to cancel, יש לנו 14 יום, ואם לא מילאנו כלום, אז 15 ימים, זה התקופת אינספקשן שלנו, שמותר לנו לבטל. אני מתקדם, אני ארוץ פה רגע לסוף, לפרטים הנוספים ולדף חתימות. אז הנה, יש פה, בגלל שהנכס היה מוזכר, אז אני ביקשתי שהסלר יספק לי את הקופי, העתק של החוזה שכירות, וגם מה התשלומים שהם שילמו, לוודא שהם באמת שילמו בעצם. והסלר ביקש שאני לא ייצור קשר עם הסוחרים עד הסגירה. אז זה ב-additional terms. בסוף עמוד של חתימות, וזהו, זה ההסכם. יש פה עוד כל מיני הסכמים, נספחים נלווים, לא ניכנס לכולם עכשיו, אבל יש כל מיני נספחים נלווים. חשוב שאם אתם עובדים עם מתווך, שהמתווך פשוט יסביר לכם כל מה שאתם לא מבינים. או עם מלווה משקיעים כזה או אחר, אז כמובן להתעקש שהוא יסביר לכם כל מה שאתם לא מבינים. אז זה היה הסכם הרכישה, בעצם הצעת הרכישה שהופכת להסכם. תוך כדי התהליך, אגב, לפעמים עולים כל מיני דברים. סתם לדוגמה, באינספקשן התגלה שיש ברז שבור. אוקיי? סתם, בדרך כלל מגלים כל מיני דברים באינספקשן, ורוצים לשנות את התנאים תוך כדי, אחרי שכבר חתמנו על ההסכם. עושים פשוט נספח שינויים, ואפשר לעשות כמה נספחי שינויים שרוצים. רוצים לשנות את המחיר, רוצים שאחד הצדדים יעשה עוד משהו, רוצים לדחות את תאריך הסגירה, כל דבר כזה או אחר, יוצא פשוט, אדנדום זה נקרא, שינוי תנאים. ונתקדם. אינספקשן, דיברנו הרבה. אז יש כמה סוגים של אינספקשן. בגדול, שני סוגים עיקריים. אינספקשן, 4 נקודות, 4-point inspection. 4-point inspection זה למעשה אינספקשן שבודק רק 4 דברים עיקריים, תשתיות חשובות בנכס. בדרך כלל נעשה אותו, למשל, בדרך כלל אחרי שיש קצת ניסיון, אז בבית לסחירות, אנחנו כבר יודעים מה המצב שלו רק מלהסתכל עליו. אבל אנחנו לא יודעים להעריך מצב הגג, או מצב החשמל, או הצנרת, וזה דברים שכן נרצה יותר להתעמק בהם. האינספקשן הזה הוא פחות כולל, אז הוא יותר זול. ולכן אפשר לקחת אותו. אני למשל, לפני כמה זמן הייתי על חוזה, על עסקה של פורטפוליו של 8 נכסים, ואמרתי, מה עכשיו, אני אוציא הרבה כסף על אינספקשן מלא לכל הנכסים האלה, שאני פחות או יותר מצליח כבר להבין על מה מדובר, וגם ככה כולם מוזכרים,
אז לקחתי אינספקטור שעשה לי 4-point inspection לכל הנכסים, וזה הוזיל לי משמעותית את המחיר של הבדיקה. אז אמרתי, אז בודקים ב-4-point inspection גג, חשמל, צנרת ומזגן. אינספקשן מלא הוא בודק את כל הבית. את הקירות, את הברזים, את הזרם מים, את המטבח, כל פגם קטן שיש בחתיכת עץ או קיר, או כל דבר. הבידוד בקירות, הבידוד בעליית גג, כמובן, כל מה שאפשר. הוא לא יפתח קיר עכשיו בשביל לבדוק את הבידוד בקירות, אבל אם יש קיר פתוח אז הוא יבדוק. אז כמובן שתמיד מומלץ לעשות אינספקשן מלא, אבל שוב, ככל שיש יותר ניסיון, זה משהו שאפשר לשקול, כל אחד לפי מה שהוא רוצה. סתם לדוגמה, אם עכשיו קונים בית לעסקת פליפ, עסקת השבחה, ואני יודע מראש שאני גם ככה הולך להרוס את כל הבית ולעשות אותו כמעט מחדש, אז אין מה לעשות אינספקשן מלא, כי, אוקיי, נגיד שיש פגם בקיר, גם ככה אני מחליף קירות. אם הרצפה מתקלפת, אז מה זה משנה? גם ככה אני מחליף רצפה. אז זה לא משנה לי, ואני מחליף את כל הצנרת גם ככה, ומחליף מזגנים, מחליף חשמל, מחליף את הגג, אז אין לי מה לבדוק את הדברים האלה בכלל. אז שוב, זה משהו שעם הניסיון, והוא בסוף פר עסקה. איך נראה דוח אינספקשן כזה? הכישורים עובדים היום מעולה. טוב, א', נגיד, אין איזשהו סטנדרט לדוח אינספקשן. כל אינספקטור יש לו את הדוח שלו, פחות או יותר אתם אמורים לקבל אותו דבר מכל האינספקטורים, אבל אין איזשהו סטנדרט כמו החוזה הסטנדרטי. אני שנייה רגע אעצור, יש פה דברים בצ'אט אולי ששאלתם. אוקיי, טוב, אני אדבר על האינספקשן, אני כבר יענה פה על השאלות גם. תכף אני אחזור ל4 נקודות עם מה הוא בודק. איך נראה הדוח? אז כמובן הפרטים, בהתחלה אני ארוץ פה קצת. הוא עובר שלב עם תמונות, וכותב קודם כל אם הוא מתפקד, functional, כותב מתי החליפו את הגג, אגב זה פרטים, אנחנו נראה שבוע הבא, איך אנחנו יכולים לבדוק את זה כבר בעצמנו. אבל גם הוא כותב כמובן, אני אלך פה נחפש את הבעיות, הנה, דוגמה. הוא רואה שיש פה את הפגם הזה שאפשר לראות, נסמן אותו, יש אינספקטורים שכותבים גם מה הערכה שלהם לעלות השיפוץ. לא לבנות על זה. זה לא התפקיד שלהם, הם לא קבלנים, אולי הם גם קבלנים, אני לא יודע, אבל תבדקו. בכל מקרה, לא לבנות על זה. זה לא תפקידם, לא לשם כך לקחתם את השירותים שלהם במקרה הזה. מערכת הקירור והחימום, מערכת הצנרת, הפלאמינג, הוא כותב פה את הסוגים, כל מה שהוא יכול לראות. לא תמיד הם יכולים לראות את הכל, כמובן. הברזים, שהפקק לא עובד כמו שצריך, למשל, לא מחובר כמו שצריך. זה מדברים קטנים עד דברים גדולים. בסוף, אני ארוץ פה רגע לסוף, יש בעצם סיכום של רק של הליקויים. כל הדברים הטובים לא נכנסים פה, אלא רק הליקויים. יפה. עכשיו, קיבלתי את הדוח הזה, מה אני אעשה איתו? יש לי כמה אפשרויות. אחת להגיד, בסדר, אני צריך הכל מרוצה, הכל טוב, אני ממשיך. 2, לבוא ולהגיד למוכר, תשמע, יש פה כמה דברים בעייתיים, עכשיו צריך לתקן אותם או לקבל איזשהו פיצוי. ואז נתחיל פה איזשהו פתח למשא ומתן, יכול להיות, ואפשר פה, ברוב המקרים מקבלים קרדיט, לא מתקנים, כי מי שעכשיו רוצה למכור את הנכס, הוא פחות רוצה עכשיו להביא קבלן שיתחיל לעשות תיקונים, הוא מעדיף פשוט לתת $500, $200, $1,000, כמה שצריך לתת הנחה, ובזה יסגור את הסיפור. אבל זה עוד פתח למשא ומתן, והרבה פעמים נעשה אינספקשן רק לשם ההנחה. וזה דרך מצוינת
להוריד במחיר. בהתחלה קשוח במשא ומתן, אבל ואז בסוף אז חותמים על חוזה, ואחרי שאתם כבר על חוזה, הבעל המוכר בעצם אומר, וואי, עכשיו מצאתי כבר קונה והכל, יאללה, נו, עוד $2,000, לא נשבור את הראש על זה עכשיו. אז זה פתח טוב. לא מסתדר, ראיתם משהו שמטריד אתכם, סתם לא בא לכם להתקדם בעסקה, לא משנה מה הסיבה, אתם יכולים לסגת מהעסקה, בתוך תקופת הבדק. הייתה פה שאלה על היסודות, אם לא בודקים יסודות ב4 נקודות, תראו, כדי לבדוק יסודות, באמת צריך מהנדס. זה לא, בדק בית או אינספקטור, הוא לא מהנדס. למעשה, אין איזושהי תעודת הסמכה מיוחדת לאינספקטורים. ולכן הוא כן יכול להגיד, יש חשד לבעיה ביסודות, אבל אם אתם רוצים לאושש את החשד הזה, הכי טוב להביא או קבלן מאוד מאוד מנוסה שאתם סומכים עליו, גם הוא בסוף לא בעל מקצוע לזה, או להביא מהנדס. זה האפשרויות. אני אעשה רגע פאוזה לשאלות לפני שאני מתקדם הלאה. בואו נראה. הנה אפי כתב פה על המחירים. אני קצת עובר פה על השאלות ששאלו. אני חוזר להסכם, האם ההסכם סטנדרטי משתנה בין כל מדינה? אז כן, בכל מדינה יש את החוקים שלה, ולמעשה ההסכמים יכולים להשתנות, בדרך כלל לא דרמטית. והעלות של סוגי האינספקשן בדרך כלל זה בין 200 ל-400, פחות או יותר זה המחירים. יכול להיות קצת פחות, ויש גם כאלה שעושים ב-450, זה גם תלוי בסוג הבית, תלוי אם יש crawling space, אם צריך לזחול מתחת לבית בשביל לראות מה קורה למטה, אז שוב, יש פה מנעד די רחב של מחירים. טייטל. אני מזכיר, היינו בהצעת הרכישה שהיא בעצם הסכם הרכישה, דיברנו על אינספקשן, מתקדמים ועוברים לטייטל. אז קודם כל, מה זה בכלל חברת טייטל? חברת טייטל היא למעשה, היא מאוד מזכירה את תפקידו של העורך דין בעסקה בארץ. קודם כל היא עושה, כמה בדיקות על הנכס. היא בודקת שאין עליו שיעבודים או עיקולים, אין עליו חובות, אין violations, כל מיני הפרות בעירייה. לי למשל היה מקרה, בית שרציתי למכור, ביומיים לפני המחירה הם גילו שיש violation על הבית, שיום לפני זה עבר שם פקח וראה שהחלק קטן בגדר נפל, עשה violation, והם ראו את זה, הייתי צריך לתקן את זה. אז יש פה, אז אתם בודקים את כל הדברים האלה, בעצם בודקים את כל הדברים שיכולים לפגוע בהמשך בי כקונה. בנוסף, חברת הטייטל היא משמשת כנאמן. אנחנו מעבירים את הכספים לחברת הטייטל, ורק היא מעבירה אותם למוכר. גם את הדיפוזיט וגם אחרי זה את שאר הסכום, הוא מגיע מאיתנו לחברת הטייטל. אין החלפת כספים בין קונה למוכר, רק דרך חברת הטייטל, שמחזיקה את הכסף בנאמנות. ורק אחרי שהיא מוודא את כל הדברים האלה, וכל הצדדים מסכימים לעסקה וחותמים על כל הניירת, רק אז היא מעבירה את הכסף למי שצריך להעביר אותו. היא מחלקת את הכסף למתווך, היא מחלקת את הכסף, אם צריך לחסות הלוואה, אז לבנק לכיסוי ההלוואה, היא מחלקת את הכסף למוכר, הכל לפי ההסכם. אין הפתעות והכל כתוב ומוסדר. חברת הטייטל למעשה, כשהיא עושה את הבדיקות שלה, היא נותנת לנו ביטוח. מה זה הביטוח? זה פה. יש פה למעשה תפסים מלאים, תכף יש פה גם את הביטוח, אבל גם את התפסי סגירה. פה אתם יכולים לראות את כל חלוקת העלויות. סיכום העברות של הקונה ושל המוכר. בסוף בשורה התחתונה, כמה הבייר, הקונה, צריך לשלם, וכמה המוכר מקבל.
למה? אני רוצה להכניס פה אינפוט. כן, את הדבר הזה מכינה חברת הטייטל לפני הסגירה ושולחת לצדדים לחתום. זאת אומרת, נכון. הם עושים את כל החלוקה של המספרים האלה, וזה חלק ממה שאנחנו מקבלים לפני החתימה הסופית על הרכישה של הנכס, עם כל המספרים של החלוקה, בדיוק שעכשיו עידן מסביר עליה. נכון, אז אין לכם הפתעות. אתם, לפני שהכסף עובר למוכר או שוב, או לקונה, תלוי באיזה צד אתם, לא משנה, אתם מקבלים את זה, אתם צריכים, אם אתם לא מקבלים, אתם צריכים לדרוש את זה, זה נקרא HUD, HUD 1, HUD, לבקש את זה מחברת הטייטל, ואתם מקבלים את זה, ואתם יודעים בדיוק מה הולך לקרות. וסתם לדוגמה, אם נלך פה למיסים, אוקיי? כשמשלמים מיסים בתאריך מסוים בשנה. עכשיו, אם מכרתם את הבית לפני התאריך הזה, אז זה לא ייפול אחרי זה על הקונה. אז אתם צריכים לשלם את המיסים האלה כמוכרים, את החלק היחסי. אז גם זה יורד פה. בקיצור, הכל נכנס פה. אחרי זה יש פירוט של זה, של כל ההוצאות, בעצם ירידה לפרטים של כל הטבלה המסכמת שראינו, דף חתימות, עוד אחד כזה, ו-warranty deed. warranty deed זה בעצם העברת הבעלות וביטוח הטייטל על הנכס. מה זה אומר? א', זה אומר שהנכס עבר מיד אחת ליד שנייה. זהו, נחתמה עסקה. ב', חברת הטייטל מבטחת אותנו. זה אומר שאם עכשיו, אם בעוד שנה נקבל מכתב מהעירייה, שכבר 3 שנים יש לנו חוב שעדיין לא שילמנו, והוא עכשיו צמח ריבית דריבית, ועכשיו הוא מאוד מאוד גבוה, או לא משנה מה הסכום שלו בכלל, חברת הטייטל ביטחה אותנו, והיא זו שצריכה לשלם את הסכום הזה. כי זה בעיה שלה. כשהיא בדקה את הנכס בתהליך הקנייה, היא לא עשתה עבודה טובה, אבל זה בעיה שלה, וזה הביטוח. אז זה המטרה של הדיד הזה, והוא בעצם מבטיח לנו שהנכס עבר לידיים שלנו. זה מקביל בארץ לרישום בטאבו, הדיד. אז עד עכשיו דיברנו על הסכם הרכישה, שהוא בעצם הצעת הרכישה, וכל מה שצריך למלא שם. דיברנו על תקופת האינספקשן, איזה סוגי אינספקשן יש, מה אפשר לעשות בתקופה הזאת. אמרנו שאפשר לצאת מהעסקה בתקופה הזאת. אחד הדברים שאנחנו אומרים אגב למשקיעים, שמתלבטים על איזה נכס ולא הספיקו לעשות בדיקות, בואו, יש לכם זמן, בואו תנו הצעה לנכס, הצעה תתקבל, אחלה, יש לכם עכשיו זמן לבדוק. תבדקו, תקבלו החלטה. קודם כל שימו יד על הנכס, אם נראה לכם שזו עסקה טובה. חשוב להגיד, אגב, אני חוזר רגע לאינספקשן, בזמן תקופת האינספקשן אסור למוכר למכור את הבית למישהו אחר. אתם בחוזה, רק לכם מותר לבטל. וביטוח הטייטל שדיברנו עליו כרגע, נעשה רגע שוב הפסקה קטנה לשאלות, נראה אם יש משהו בצ'אט פה. אם מי שיש לו שאלה, אגב, תפתחו גם את המיקרופון ותשאלו, זה גם בסדר. טוב, אני עונה פה על, אני מקריא רגע שאלות שעלו פה, אז מה קורה עם הדיפוזיט במקרה של ביטול? כן, אם עכשיו ביטלנו את העסקה בתקופת האינספקשן, הדיפוזיט חוזר אלינו. דבר חשוב, חברת הטייטל לא יכולה להעביר לכם את הדיפוזיט בחזרה, אם אין הסכם של שני הצדדים. בדרך כלל יהיה הסכם, כי הם חייבים להסכים. אבל אם חרגתם בכמה ימים, או משהו, לא יודע, הייתה איזושהי התניה בהסכם שבמקרים מסוימים אסור לכם לבטל, ובכל זאת ביטלתם, אז המוכר יכול לערער על זה, worst case, במקרה הכי גרוע, הכסף נשאר בחברת הטייטל. זה לא שחברת הטייטל תעביר את הכסף למוכר, אם אתם לא מסכימים. צריך הסכמה של שני הצדדים. בדרך כלל אין עם זה בעיות. כלומר, תוודאו שיש בחוזה את הסעיף שאומר שאתם בכל מצב מקבלים את הכסף בחזרה. לא משלמים בתשלומים בעיקרון. אין דבר כזה. יש את הדיפוזיט ויש את הסגירה שצריך לשלם בסגירה. יש כמה סוגי דיד, זה נכון,
אלי כתב פה, לא ניכנס עכשיו לכולם, זה כיתה מתקדמת, אבל יש כמה סוגים של דיד, וחברת הטייטל. חברות הטייטל, בעצם הגבייה שלה, המחיר שלה, הוא משתנה. יש כמה עלויות שהן סטנדרטיות, שזה בעצם אגרות, שזה אחוז מסוים, אחוז שהוא קבוע, משווי, מעלות הטרנזקציה, עלות הנכס בעצם, מחיר הנכס. ויש כמה סעיפים שחברת הטייטל יכולה להחליט. בדרך כלל אנחנו נחשב כעלויות סגירה, 2%, המחמירים יעשו 3%, מגובה מהמחיר. זאת אומרת, אם אנחנו קונים נכס ב-100,000, אז אנחנו ניקח בחשבון בין 2,000 ל-3,000 דולר, הוצאות סגירה, שזה למעשה הוצאות לחברת הטייטל. שימו לב שבחלק מהמקרים בהסכם אפשר, אנחנו כקונים יכולים לכתוב שהמוכר ישלם את ההוצאות סגירה. את כל ההוצאות סגירה, לא אנחנו. כמובן גם יכול להיות הפוך, המוכר יכול לדרוש שאנחנו כקונים נשלם את עלויות הסגירה. אז זה גם משהו שאפשר לעשות עליו משא ומתן. נתקדם, אם יש שאלות, שוב, יכולים לפתוח את המיקרופון, או לשאול בצ'אט, ואפי ימשיך לענות. אז אחרי שבדקנו והכל, וחברת הטייטל עשתה את התהליך שלה, ואנחנו רוצים להעביר את הכספים. איך עושים את זה? אז יש כל מיני דרכים היום להעביר את הכסף. דרך אחת, סטנדרטית, מסורתית, דרך הבנק. מתקשרים לפקיד בבנק, אני צריך להעביר ככה וככה, לחשבון הזה והזה, או באינטרנט, בדרך כלל זה סכומים גבוהים, אז צריך פקיד. ומאשרים את העברה, ממלאים טופס, העברה לחול, כמובן את פרטי חברת הטייטל. דבר חשוב מאוד, לפני שאתם מעבירים כסף לחברת הטייטל, לוודא שחברת הטייטל היא א', אמיתית, וב', שיש לכם את פרטי חשבון הבנק הנכונים שלהם. איך עושים את זה? א', בדיקות סטנדרטיות בגוגל, לראות שהיא לג'יט, מה שנקרא, שהיא חברה לגיטימית. ב', להרים טלפון, פשוט להתקשר לחברת הטייטל, לא מטלפון שמישהו יעביר לכם. תסתכל בגוגל, להתקשר, לשאול אותם מה מספר החשבון שלהם, אפילו להקריא כמה ספרות ולבקש מהם להשלים את הספרות, את המשך הספרות, לעשות את הבדיקה שלכם, שלא תיפלו לאיזושהי תרמית שמישהו עובד עליכם. זה לא כזה נפוץ, בסדר? זה לא שאני עכשיו מדבר מניסיון שזה קרה לי, הרוב בסדר, מספיק להיכנס לקבוצת פייסבוק ולשאול, הרוב לגיטימי והרוב בסדר, לא צריכים לחשוש מזה, רק לבדוק. אז אמרנו, יש את הבנק, ויש היום עוד כל מיני חברות צד ג' שעושות את השירות הזה של העברת הכספים. קוברסי, טופ רייט, קליר שיפט, ויש עוד לא מעט כאלה. החברות האלה למעשה, יש להם חשבון בנק בארץ, טלפון, סליחה, סבבה. יש להם חשבון בנק בארץ, שאליו אתם מעבירים את הכסף, אתם עושים העברה בתוך ישראל. הם דואגים כבר להעביר את הכסף מהארץ לארצות הברית, לחשבון שנתתם להם. בעצם, אתם אומרים להם, אני צריך להעביר $100,000, הם אומרים כמה זה יעלה לכם, בשקלים. למה זה טוב? למה אנחנו אוהבים את השירות הזה? א', בדרך כלל העלויות שלהם הן יותר זולות מהבנק. האחוז עמלת המרה הוא יותר נמוך ממה שהבנקים נותנים בדרך כלל, והעלות העברה שלהם היא בדרך כלל כמה שקלים בודדים, איזשהו פיקס פרייס, והדבר העיקרי שאנחנו אוהבים זה שאנחנו יודעים בדיוק כמה אנחנו משלמים. בבנק אנחנו מעבירים את הכסף, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים כמה זה עולה לנו, אבל הבנק לא מספר שיש עוד איזושהי עמלה שאותה הוא לא סיפר לכם עליה, ועמלה על העמלה שבסוף בחשבון הבנק יורד לכם סכום שלא ציפיתם. אז בדרך חברות האחרות הכל ברור וידוע במובן ואין הפתעות. בדרך כלל הכסף עובר תוך 3 ימים, זה די תלוי בכם.
כמה מהר אתם תעבירו את הכסף לחשבון הבנק שלהם, ותיתנו להם את כל האישורים הנדרשים. הן חברות רציניות שבודקות, שצריכות את כל האישורים, שזה לא איזושהי הלבנת הון, הם כפופים לכל הרגולציה, ועושים את זה מסודר, והם ינחו אתכם בדיוק מה לעשות, רק צריך לעשות את זה מהר, כדי לא לעכב את התהליך. ביטוח. אנחנו מתקדמים, צריכים לעשות ביטוח. אנחנו רוצים לקנות את הנכס, וצריכים שיהיה עליו ביטוח מהיום שהוא עובר להיות שלנו. זה לא יהיה מצב שיום אחרי שקיבלנו מפתח, קורה משהו ואנחנו לא מבוטחים. אז בדרך כלל נכין את הכל לפני. כמה דברים שחשוב לשים לב אליהם בביטוח, או יותר נכון שיכולים להשפיע לנו על עלויות הביטוח, ושנרצה להתעסק בהם. אז קודם כל יש הבדל בין ביטוח לעסקת פליפ, עסקת השבחה, לביטוח לעסקת שכירות, לרנטל. ביטוח של עסקת פליפ יותר מבטח את העבודות, תהליך העבודות, אם מישהו נפגע בעבודה, פריצות, כל מיני דברים כאלה, גנבת ציוד, כמה דברים מהסוג הזה. וביטוח רנטל הוא יותר ביטוח liability, ביטוח ששומר על, ביטוח צד ג' למשל, שאפשר להוסיף לו, ביטוח מפני הצפות, שריפות, דברים שגם כלולים בביטוח להשבחה, אבל ביטוח הזה הוא בדרך כלל יותר זול, רנטל הוא יותר זול, כי לא קורים דברים מסוכנים בבית. סתם לסבר לכם את האוזן, ביטוח להשבחה יכול לעלות, סתם לצורך העניין, $1,200 לשנה, שביטוח לאותו נכס לסחירות יעלה באזור $600 לשנה. אז זה סדרי גודל. אז מה יכול להשפיע על גובה הביטוח, גובה הפרמיה שאנחנו משלמים? דבר ראשון, ההשתתפות העצמית, ה-deductible. ככל שההשתתפות העצמית במקרה של הפעלת ביטוח תהיה גבוהה יותר, כך אנחנו נוריד את עלות הפרמיה. זאת אומרת שהפעלת ביטוח אומרת, טוב, בסדר, אם יקרה משהו, הוא יצטרך לשלם יותר, אז אני יכולה לתת לו מחיר יותר טוב. שווי הנכס או עלות בנייה חדשה, אנחנו יכולים להגיד, יש סעיף שאומר, מה קורה עכשיו אם הנכס הולך? שריפה. מה קורה? הנכס נשרף וזהו, הפך להיות אפר. אז אנחנו יכולים להגדיר בביטוח, אם אנחנו רוצים לקבל החזר מהביטוח לפי שווי נכס, כמה הוא שווה, או לפי עלות בנייה חדשה, כמה יעלה לבנות את אותו סוג נכס מחדש. כמובן שזה עלויות שלא שמאי קובע אותם. אתם יכולים להשפיע על זה. יש איזשהו מינימום ומקסימום כזה. זאת אומרת, נכס שבאמת השווי שלו הוא 100,000, לא נוכל להגיד שהוא שווה 200,000, וגם לא נוכל להגיד שהוא שווה 40,000. כן נוכל להגיד שהוא שווה 120,000 או 80,000, זה נגיד פחות או יותר מספרים שאפשר לשחק איתם, וזה עלייה וקוץ במה שנקרא, כי אם נגיד שהנכס שווה 80,000, הפרמיה תהיה נמוכה יותר, אבל אם עכשיו נצטרך להפעיל את הביטוח, נקבל רק 80,000. מצד שני, אם נגיד 120,000, הפרמיה תהיה גבוהה יותר, אבל אם עכשיו הנכס הולך, נקבל 120,000. אז יש פה איזשהו בלנס שצריך להבין אותו, והדברים האלה יכולים להשפיע במאות דולרים על הביטוח. אז מצד אחד, $100, $200 זה לא בהכרח הרבה כסף, שעוד קונים בית ב$100,000, $200 הפרש, מסתכלים על זה על פני שנה שלמה, זה עלות די זניחה, אבל בכסף, וכל אחד יעשה את החישובים שלו. ביטוח צד ג' גם הוא יכול להשפיע, בעצם liability, מה קורה אם מישהו עכשיו נופל בנכס, שובר את הרגל, מה קורה אם מישהו הולך על המדרכה ליד הנכס, יש מקומות שהמדרכה שליד הנכס היא באחריות הנכס, בעל הנכס, הולך, מחליק, למה? שלג, ובעל הבית לא פינת השלג, אז הוא תובע את בעל הבית, וזה יכול להיות תביעות של הרבה מאוד כסף. אז אתם יכולים לבטח את עצמכם. שוב, ככל שהביטוח יהיה גבוה יותר, ככה הפרמיה תהיה גבוהה יותר. אין שוני מביטוחים שאתם מכירים מהארץ, הכל בסוף מן הסתם עובד על אותו רעיון.
חשוב שתהיה לכם איזושהי חברת ביטוח מקומית, שהיא נוחה לעבודה, יש עליה המלצות, נותנת לכם הערכות מחיר מהירות. אגב, נדבר על זה גם שבוע הבא, אבל כשאנחנו עושים בדיקת כדאיות לנכס, נבדוק גם, נבקש מחברת הביטוח שתיתן לנו את הצעת מחיר לביטוח. ונדע, נכניס את זה לכל החישובים שלנו ונראה אם כדאי לנו או לא. אז עד כאן ביטוח וחברת הניהול. כמו שאמרתי בהתחלה, חברת הניהול יכולה להיות ההבדל בין עסקה טובה לעסקה גרועה. ממש ככה. מה היא עושה בעצם חברת הניהול? חברת הניהול אחראית על מציאת סוחרים, על גבייה של השכירות החודשית שלהם, היא אחראית על תיקונים בנכס. הדייר שגר בנכס יש לו תקלה, הוא מתקשר לחברת הניהול, מתקשר או פותח פנייה בחברות שעובדות עם מערכת דיגיטלית, הוא פותח קריאה, וחברת הניהול מחויבת לתקן את זה. היא אחראית על פינוי דיירים, דייר שלא משלם, בארצות הברית, ברוב המדינות, לא בכולן, הם בעלי בתים, לא כמו בארץ, ואפשר לפנות את הדייר די מהר. אז בדרך כלל חברת הניהול היא זאת שאחראית על זה. דייר לא משלם, מתחילים תהליך eviction, תהליך פינוי, חברת הניהול מנהלת אותו מול בתי המשפט. תהליך שלוקח לרוב מספר בודד של שבועות. חברת ניהול בדרך כלל לוקחת גובה מבעל הבית בין 8 ל-12, הסטנדרט הוא 10, אבל זה בין 8 ל-12% מהשכירות החודשית, ממה שמשולם בפועל, לא ממה שכתוב בחוזה. זאת אומרת, אם הדייר שילם בחודש מסוים נגיד פחות, היא תגבה פחות. עכשיו, למה אני אומר שהעסקה יכולה לקום וליפול על חברת ניהול? חברת ניהול שמתעלמת מטענות הסוחרים, למשל. אז הסוחרים פונים לבקש תיקונים, חברת הניהול לא מגיבה, שזה אסור לה גם על פי חוק, אבל היא מייצגת אתכם, בתכלס זה הבעיה שלכם, לא שלה. אבל הדיירים גם התייחסו לבית בזלזול, לא מתקנים להם, התייחסו בזלזול לבית. הבית ייפגע, אתם תיפגעו. חברת ניהול שלא הולכת לבדוק את הנכס. הייתה לי פעם חברת ניהול לא טובה, אני אתן לכם דוגמה מהחיים. חברת ניהול לא טובה. היה לי נכס שהאמת תקתק מצוין, שנה שלמה, כל חודש, תשלום בזמן, הכל טוב. עד שיום אחד הגיע מכתב מהשריף, שאומר שיש בעיה, יש משהו חשוד בבית. מסתבר שהיה שם סוג של מאורת סמים, זה היה אזור לא משהו. כמובן שידעתי מראש שאני נכנס לאזור כזה, זה היה חלק מהסיכון שלקחתי, אבל אם חברת הניהול הייתה באה לשם, לאורך השנה, באה לראות מה קורה שם, הייתה רואה מה קורה שם, היינו פועלים מוקדם יותר, ולא מגיעים למצב שבו השריף כבר מעורב, ויש כבר איזשהו תהליך עכשיו שצריך לטפל בו. אלא היינו מוצאים את הדייר פשוט מאוד, והתהליך היה הרבה יותר מהיר ויעיל, וחוסך המון כאב ראש, זמן וכסף. כמובן שהיא כבר לא חברת ניהול שלי היום, אז הכל טוב. בקיצור, חברת הניהול באמת יכולה לעשות את ההבדל, היא עושה את ההבדל. חברת ניהול שלא מתקשרת איתכם, לא עונה לכם על הצרכים שלכם, לא קשובה אליכם, היא חברת ניהול שלא טובה לכם. עכשיו, הרבה פעמים אתם לא תדעו באמת, כי כשאתם מראיינים חברות ניהול, או שמישהו ממליץ לכם על חברת ניהול, זה לאו דווקא אומר שהיא תהיה לכם טובה. אז יש פה הרבה עניין של ניסיון, בדרך כלל הרבה ישראלים מתלוננים שקשה למצוא חברות ניהול טובות, אני יכול להגיד שהרבה פעמים הבעיה היא גם בנו הישראלים. דיברנו בפעם הקודמת, אם אתם זוכרים, על אחד האתגרים בהשקעות בארצות הברית, זה ההבדל תרבויות. אז חברת ניהול אמריקאית היא רגילה לאמריקאים, והאמריקאים מתנהלים שונה מישראלים, אין מה לעשות. דברים שאמריקאים מוכנים לקבל, וישראלים לא מוכנים לקבל. אומנם הכללה, אבל ככה זה לרוב. וסתם לדוגמה, חברת הניהול ממליצה לבעל הבית לתקן את הגג, כי הוא קצת דולף, והישראלי אומר, לא, בוא נחסוך, בוא לא שם, בוא נעשה איזה פאץ' קטן, או לא יודע מה, כי אנחנו כמובן יודעים הכל.
חברת הניהול אומרת, טוב, אתה בעל הבית, אתה מחליט. אחרי זה יש בלגן בנכס, כי לא סידרנו את הגג כמו שצריך, ועכשיו אני כישראלי מתלונן על חברת הניהול שהיא גובה ממני הרבה כסף על תיקונים, והיא לא מתנהלת כמו שצריך, והכל. המון מקרים כאלה, צריך גם אנחנו לשים לב שאנחנו מתנהלים נכון מול חברת הניהול. ואם אתם לא יודעים לעשות את זה, תתייעצו. תבקשו מישהו שיעזור לכם, שילווה אתכם. שוב, נקודת המפתח, חברת הניהול. נעבור לתהליך מהר. הצעת הרכישה, הסכם הרכישה, דיברנו על זה, תקופת האינספקשן, חברת הטייטל והטייטל אינשורנס, הביטוח, מה התפקיד שלהם ומה זה בכלל, הנסח טאב המקביל לעורך דין ולטאבו, תהליך העברת הכספים, הביטוח, חברת ביטוח, איך אפשר להשפיע על עלויות הביטוח, על הפרמיות, וחברת הניהול שהיא נקודת המפתח בעסקה שלכם. שאלות, הפסקה לשאלות, תרגישו חופשי גם לפתוח את המיקרופון, ותכף נמשיך לבונוס. אוקיי, אז עלתה פה שאלה, אחרי התשלום הסופי, תוך כמה זמן מקבלים את הדירה? אז הדירה הופכת להיות שלנו ביום הסגירה. ביום שבו כתוב בחוזה, כמובן שבאמת לא היו עיכובים, עיכובים מוסכמים כמובן, הבית הופך להיות שלנו וכל האחריות שלנו וכל הסחירות שלנו והכל שלנו. עמלת העברת מטח, יותר נכון, המרת מטח משקלים לדולר, אז שוב, בדרך כלל בחברות צד ג' שאמרתי, העמלה נמוכה יותר מאשר הבנק, והיתרון העיקרי הוא שאנחנו באמת יודעים ומבינים, כי הם כתוב בדיוק כמה זה עולה לנו. הם אומרים לנו בדיוק, ואין הפתעות כמו של ניסיון שלנו, בדרך כלל יש לנו עם הבנקים. טוב, אז אם אין שאלות, רגע, אני אנסה לראות את הפרצופים שלכם רגע, לראות אם משהו עושה איזשהו סימן. אגב, אני לא אמרתי לכם בהתחלה, אני שמח לראות פה פרצופים חוזרים, או שמות חוזרים. באמת, זה מראה שאתם מקבלים פה ערך וזה עוזר לכם, אז אני שמח שזה ככה. טוב, הוצאות נוספות. תראו, אנחנו ניגשים לעסקה, מקבלים ממלווה המשקיעים, היזם, תוכנית עסקית, אקסל מאוד מאוד יפה, כתוב גם את ההכנסות, כתוב גם את ההוצאות. הנכס מכניס ככה, יש לנו הוצאות החזקה והוצאות עמלת ניהול וביטוח והכל, ובסוף, שורה תחתונה, ההכנסה החודשית שלכם היא, נגיד, $500. אממה, זה גם תשואה נהדרת, כן? $500 לחודש, נותן לכם 9% תשואה נהדרים, והכל מדהים. אבל יש עוד הוצאות שצריך לקחת בחשבון. אז נכון, זה לא דרמטי. נכון, חלקן זה עלויות חד פעמיות. אבל חייבים לקחת אותן בחשבון, חייבים להכיר אותן. פה אני מדבר על ההוצאות הנוספות העיקריות. יש לפעמים עוד כל מיני עלויות, אז כל אחד צריך לבדוק עם עצמו, אבל נדבר רגע על אלה. ITIN, Individual Tax Identification Number, מספר משלם מס אישי. אתם משקיעים בארצות הברית, אתם צריכים לשלם מיסים בארצות הברית. אין מה לעשות, ככה זה. כדי לשלם מס בארצות הברית, אתם צריכים שיהיה לכם מספר מס. אז למעשה זה המקבילה של ה-Social Security Number, מבחינת מס, כן? מן הסתם SSN יש לו עוד הרבה דברים אחרים, אבל אזרח אמריקאי משלם מס באמצעות ה-SSN שלו, אתם באמצעות ה-ITIN שלכם. ITIN כזה עולה כסף להנפיק אותו, עולה כסף כי בדרך כלל עושים את זה דרך יועץ מס או רואה חשבון, או עורך דין או בעל מקצוע, והוא קובע על זה כסף, באמת שזה יכול לנוע גם מ$150 ל$500, אבל לא צריך להשתגע, תלכו על הזול, כולם עושים אותו דבר והכל בסדר.
התהליך בסוף הוא תהליך סטנדרטי. חשוב להגיד, כתושבים זרים או כלא אזרחי ארצות הברית, אתם לא יכולים לפתוח את זה לבד באינטרנט. אתם יכולים בפקס, אבל לא באינטרנט. אם אתם רוצים להתחיל להתקשקש עם זה, אתם יכולים לעשות את השיקולים שלכם. EIN, Entity Identification Number. חברה, החלטתם לפתוח LLC, שזה השלב הבא, חברה אמריקאית, ולקנות את הנכס תחת החברה. כדי לשלם מס חברה, אתם צריכים לפתוח מספר משלם מס של החברה. סוג של חטפי כזה. אז זה גם עולה עוד קצת כסף, לשלם ליועץ מס, רואה חשבון, והוא פותח לכם את זה גם. פתיחת LLC. רגע, אני רוצה להוסיף הערה לגבי ITIN, זה חד פעמי ולכל החיים. נכון. once יש לכם ITIN, זה לכל החיים, גם אם לא תפסיקו לעשות עסקאות, תמשיכו לעשות עסקאות בארצות הברית, יש לכם את המספר, זה כמו מה שאמרנו, מספר תעודת זהות כזה. נכון, ושוב, תשלום חד פעמי, זאת אומרת, נשאר שלכם לכל החיים, לא צריך לשלם עליו אם אין לכם עסקים. ו-EIN הוא גם, זה הוצאה חד פעמית לכל עסק שאתם פותחים, כן? יש לכם עכשיו, אתם רוצים לקנות כל נכס תחת LLC אחר, עוד שנייה אני אגיד על זה מילה, אז כל LLC כזה צריך EIN כדי לשלם מס. LLC, Limited Liability Company, חברה בע"מ. למה לפתוח בכלל LLC? השיקולים הם בעיקר משפטיים, יש כל מיני סיבות, משפטית בעיקר, זה מגן עליכם, אם עכשיו רוצים לתבוע את בעל הנכס, ובעל הנכס הוא חברת LLC, אז אתם כפרסונל, כבן אדם, מוגנים תחת הגנת ה-LLC. יש LLC שקוף, אטום, יש כל מיני ניואנסים, לא ניכנס לזה כרגע, זה מידע ארוך לפני עצמו. אין לי המלצה אם כן לעשות או לא לעשות, כל אחד שיעשה מה שהוא רואה לנכון, מומלץ להתייעץ עם רואה חשבון ועורך דין ובעל מקצוע, ולא לסמוך על חוות דעת בפייסבוק או לא יודע מה, ולעשות מה שמתאים לכם. קחו בחשבון, כל LLC כזה שפתחתם, מחויב בהגשת דוח מס שנתי, בנוסף לדוח מס האישי. זאת אומרת, יש לכם 10 חברות, אז אתם משלמים דוח מס אישי אחד, אבל 10 דוחות מס של החברה. כל דוח מס כזה עולה כסף, אתם הולכים ליועץ מס שיגיש לכם את הדוח, משלמים לו, לא יודע, נגיד $100, אז זה $100 כפול 10 כל שנה. בחלק מהמדינות צריך גם לחדש את ה-LLC אחת לשנה, והחידוש הזה גם עולה כסף. בפלורידה למשל, $143 אם אני לא טועה, לחידוש, כל שנה. אז שוב, לא דרמטי, אבל צריך לקחת בחשבון. רואה חשבון, יועץ מס, אישית אני ממליץ לקחת בעיקר לשלבים של הפתיחת החברה עם ה-EIN וגם להוציא את ה-ITIN, ובסוף שנה לדיווח הוצאות לרשויות. זה גם בארצות הברית וגם בארץ. יש חברות שיש להם במשרד רואה חשבון שהוא גם אמריקאי וגם ישראלי, תופיע לכם כבר את כל החבילה, וזה לא כזה משנה, העלויות הן יהיו אותן עלויות אם תעשו את זה גם בנפרד. אז מה שנוח לכם, אבל מומלץ לעשות את זה עם בעל מקצוע. פתיחת חשבון בנק. אז אם אתם רוצים לפתוח חשבון בנק בארצות הברית, לפתוח חשבון בנק לא עולה כסף, זה בחינם, הולכים לבנק, פותחים חשבון בנק. אבל אם אתם לא רוצים לטוס לארצות הברית, ולא רוצים לעשות את זה בעצמכם, יש חברות או אנשים שנותנים את השירות הזה. מי שרוצה באתר שלנו, יש מאמר ארוך, מחולק לשני חלקים שמדבר על כל התהליך הזה של הפתיחת חשבון בנק. מדובר שם גם על האופציה לשלם למישהו שיפתח לכם את החשבון בנק, שירות כזה שנותנים. אישית שמעתי אנשים שהולך להם מצוין עם זה, נפתח להם חשבון בנק והכל בסדר. שמעתי גם על מקרים של אנשים שפתחו להם חשבון בנק והכל היה בסדר, אבל אחרי כמה שנים הבנק סגר להם את חשבון הבנק, כי זה נעשה בדרך שהיא לא אמורה לעשות. לפי החוק המסודר, תושב זר צריך לבוא לבנק, להתייצב בפני, להזדהות בשתי תעודות בפני נציג הבנק ולפתוח את החשבון בנק.
אם יש מישהו שפיתח קשרים מסוימים, הטבות מסוימות, או לא יודע מה, והוא יכול לעשות את זה בשבילכם, תעשו את הבדיקות שלכם, השירות הזה עולה כסף, בגדול, בדרך כלל בין 300 ל-600 דולר. זה העלויות פחות או יותר. אישית אגב, אם יש לכם את הזמן לזה, ואתם משקיעים עכשיו עשרות אלפי או מאות אלפי דולרים בקניית נכס, תטוסו לראות את הנכס. וכשאתם טסים כבר תפתחו חשבון בנק. מיסים, צריך לשלם מיסים, כדאי לקחת את זה בחשבון. אם אתם כבר עובדים עם רואה חשבון או יועץ מס, תשאלו אותו מה המיסים שתשלמו. יש אמנת מס בין ארצות הברית לישראל, זה אומר שלא משלמים מס כפול, אלא משלימים את המס בארץ, משלמים מס בארצות הברית ומשלימים בארץ. המס יגיע בין 15% נגיד 50%, או יותר נכון, בין 15% למדרגת המס שלכם. תתייעצו עם רואה חשבון, תלוי בסוג ההכנסה, הכנסה הונית או הכנסה מניבה, אתם חברה או LLC או פרטי, קיצור, יש כל מיני דברים, כל אחד שיבדוק את זה פרטנית. עמלות העברת כספים, אז שוב, אנחנו מעבירים $50,000, העמלה כנראה תהיה די זניחה, אבל אם אנחנו קונים בית ב$200,000, העמלה תהיה קצת יותר משמעותית. בנוסף, אם אנחנו רוצים להעביר את הכסף כל חודש הביתה, את השכירות, אז כל העברה כזאת עולה כסף, צריך לקחת את זה בחשבון. אולי כדאי כל רבעון או כל חציון או פעם בשנה, או להשאיר את הכסף בחשבון האמריקאי. אגב, לא אמרתי, אפשר גם לפתוח חשבון וירטואלי. זה גם משהו שאפשר לעשות, די מקובל, במיוחד אם אין לכם עסק גדול, אלא נכס אחד, שניים, אז זה בסדר להתנהל ככה. אז אפשר להעביר את זה גם לחשבון בנק כזה, בדולרים. עוד כל מיני דברים שיכולים להיות, לקחתם הלוואה בשביל לקנות את הנכס, להלוואה הזאת יש ריבית, הריבית עולה כסף, עוד הוצאה שצריך לקחת בחשבון, הוצאות מוכרות אגב, מוכרות לצרכי מס, אם אתם חברה או פרטי, אבל לקחת את זה בחשבון. שוב, הדברים האלה זה דברים שבדרך כלל מי שמוכר לכם איזושהי עסקה לא יסביר לכם עליהם. אגב, לא בהכרח הם מנסים להסתיר את זה, זה לא משהו רע על מישהו, אבל בסוף, ברוב הדברים פה זה דברים אישיים. יש כאלה שיש להם ITIL, אז מה אני צריך עכשיו להגיד לכולם לפתוח ITIL שזה עולה כסף? אתה אמור לדעת. פתיחת LLC, לא כולם פותחים LLC, מיסים, משלמים מיסים, יש הכנסות, זאת אומרת, בסוף, אני לא אומר שמישהו פה עושה משהו לא בסדר שהוא לא אומר את זה, אבל אתם צריכים להכיר שזה קיים. נעשה, פה אנחנו סיימנו. זה הזמן לשאלות, ולפני שתיעלמו, אני גם אספר לכם רגע לפני השאלות, על השבוע הבא, וגם עוד כמה מילים או בקשות. השבוע הבא אנחנו באמת נדבר על איך לבדוק כדאיות של עסקה, לא רק נדבר על זה, נראה לכם בפועל איך עושים את זה. ממש ניקח עסקה, נראה לכם באיזה אתרים אנחנו בודקים, מה שאנחנו בודקים, איך אנחנו משתמשים באקסל שלנו, בחישובים, איך אנחנו עושים בדיקה מהירה. אנחנו יודעים, אנחנו מקבלים נכס, אנחנו תוך 10 דקות יודעים להגיד אם העסקה הזאת שווה משהו או לא. אם היא שווה משהו, מעמיקים בבדיקה. אם לא, אז לא. אז אנחנו נבדוק את זה, נראה לכם איך עושים את זה, זה לא, שוב, לא דברים מסובכים, בעיקר מיומנות שצריך לרכוש, אז נסביר את הכל ונראה את זה בלייב, איך עושים את זה. בקשה ממכם, אם אתם מקשיבים לנו, במיוחד אם אתם כבר מקשיבים לנו בפעם השנייה, ואתם גם אוהבים מה שאתם שומעים, תזמינו חברים שלכם. הם בטח גם ירצו לשמוע, אם זה מעניין אותם התחום הזה, אנחנו נשמח להרחיב פה את המאגר. כמו שאתם אומרים, אנחנו לא מוכרים פה שום דבר, כמובן מי שרוצה לדבר איתנו מוזמן על השקעות והכל, אבל זה לא המטרה, אז באמת נשמח פה לתת ערך, להפיץ את הערך כמה שיותר,
אז נשמח אם תזמינו אנשים, ואנחנו שולחים לכם מיילים עם עדכונים על הוובינרים. זה כנראה מגיע לטאב של המחירות בג'ימל. אם אתם תוסיפו אותנו לאנשי קשר, או תסמנו לגוגל שזה יגיע לראשי, אז גם תראו את העדכונים, מתי קורה, מה הקישור, על מה נדבר, סתם בשביל שיהיה לכם יותר נוח ותוכלו להתכונן יותר טוב. אז אלה שתי הבקשות, וכן, שאלות יש. הנה, עלתה פה שאלה לגבי הלוואה לביצוע עסקה, כן, לא. אני לא יודע אם אנחנו נרצה להיכנס עכשיו לעומק של הדבר הזה, הלוואה בארץ או בארצות הברית. אולי אני אגיד איזה שתי מילים לגבי הלוואות בכלל. אנחנו עושים עסקאות ויש לנו עליהן איזו תשואה שאנחנו צפויים לקבל. עכשיו, נגיד עסקה שאנחנו עושים בארצות הברית, התשואה הצפויה היא 9% תשואה. ואני יכול לקבל פה בגלל שיש לי תנאים טובים בבנק, או בגלל שאני יכול לקחת עוד כסף על משכנתה שלי, או כל מיני דברים אחרים, יכול לקבל פה הלוואה בריבית של 2%, 2.5%, 3%, ואני עושה 9%, אז בעצם אני מרוויח כסף על כסף שהוא לא שלי. אז מן הסתם זה שווה. לעשות את זה, כמובן שאנחנו לא ממליצים לאף אחד לקפוץ מעל הפופיק ולעשות דברים שהם זה, כל אחד צריך לעשות את השיקול של עצמו, איזה גם cash flow יש לו מהעסקה, ואיזה ריבית הוא צריך לשלם חודשית, כי אנחנו משלמים בטח הלוואות לטווח קצר יותר, והתשלום החודשי יכול להיות שונה, לא אכנס לזה עומק, צריך לעשות את השיקול הזה. מה שכן אני יכול להגיד לגבי ארצות הברית, שאזרחים זרים מאוד קשה להם לקחת הלוואה בארצות הברית לשם עסקאות נדל"ן, אלא אם כן זה סכומים גדולים של כמה מאות אלפי דולרים, בגדול. אפי, אני רוצה שנייה להוסיף, תראו, אין ספק שכל המשקיעים הגדולים חיים מההלוואות האלה. ככה עושים עסקאות, לוקחים הלוואות. לא בטוח שכדאי להתחיל ככה. זאת אומרת, תרגישו רגע שאתם יודעים מה אתם עושים, שאתם מתחברים לזה, שזה עובד לכם. מצד שני, אם אין לכם כסף, אם אתם לא מבינים בזה מספיק, תתייעצו עם מישהו שמבין, תראו שאתם לוקחים, כמו שאפי אמר, הלוואה שתהיה לכם הלוואה טובה, ולא תהיה לכם נטל, שאחרי זה יהיה לכם קשה להחזיר. אבל זה מאוד חשוב, וממליץ מאוד להתעמק קצת בתחום הזה, אולי גם נעשה פה איזה וובינר בונוס קצר כזה, בשביל להסביר רגע מה זה, איך להתנהל עם הסיפור הזה. הבטחתי לכם גם בהתחלה, אני אקשר את זה לזה, שנספר לכם ככה בקצרה על העסקה שבדיוק שבוע, אתמול אני חושב, נכנסנו לחוזה, אתמול או שלשון, כבר הזמן עובר מהר, אז אנחנו קונים עכשיו בניין של 2 בניינים צמודים של 4 יחידות כל אחד, 8 יחידות סך הכל. אני מקשר את זה להלוואות, כי בעצם אנחנו עושים פה איזשהו תמהיל שמאפשר לנו לקנות את כל הבניין הזה, 2 בניינים, במימון מלא. לא ניכנס כרגע לטכניקה, אבל בלי המימון לא היינו יכולים לעשות את העסקה. אז המימון הוא כלי, צריך לדעת להשתמש בו נכון. וזה עסק לכל דבר. יש פה, אלי רצה שנמליץ על אנשים שפותחים ITIN וחשבונות בנק והכל, אנחנו נחשוב על זה. מצד אחד בשמחה, מצד שני אנחנו לא רוצים גם להפקיר אף אחד שאנחנו לא ממליצים עליו, הרבה חברים, קולגות ואנשים טובים, אז אנחנו, יכול להיות שנשלח לכם במייל, אז תהיו ערניים למיילים. ואם בתקופה הזאת עדיף פליפ או רנטל, שאלת השאלות על התקופה הזאת, מה עדיף? בתקופה רגילה, היה יחסית קל לענות, כי התקופה די ברורה, היציבה. התקופה הזאת ספציפית, כולנו יודעים שהיא לא יציבה. אני יכול להגיד שהיום מאוד קשה לקנות נכסים במחירים טובים. נכסים נמכרים במחירים מאוד גבוהים היום, שזה טוב לנו כמוכרים, פחות טוב לנו כקונים. אז אם כבר יש לנו, קנינו נכס במצאנו במחיר זול, אז מאוד זול, אז כנראה שנוכל למכור אותו ביוקר. אבל זה נורא קשה למצוא נכסים במחירים מאוד אטרקטיביים לעסקאות פליפ.
ובאופן כללי, האסכולה הרווחת בשנים האחרונות היא בעיקר לכיוון הרנטל, ככלי לחופש כלכלי נקרא לזה. פליפים זה א', הרבה מאוד עבודה, נראה מאוד קסום, לעשות 20% על הכסף בשנה, להרוויח עשרות אלפי דולרים בעסקה, תוך פחות משנה, נראה מאוד קסום, עבודה מאוד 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 קשה כדי להגיע לביצועים האלה. ורנטל זה נותן לך לאורך זמן. ואפרופו מינוף, אפשר להשתמש בעסקאות רנטל, להשתמש במינוף, ולהחזיר חלק מהכסף הביתה, וזה לא פליפ, אבל זה סוג של להשתמש בנכס כדי להוציא כסף. אז אין תשובה חד משמעית, בקיצור. עוד שאלות. מעולה, אני מקווה שהיה מעניין, שהפקתם, למדתם דברים חדשים, הפקתם מאוד קצת ערך וידע. מוזמנים לכתוב לנו גם פידבקים, אם זה בפייסבוק או בוואטסאפ או מייל או מה שאתם רוצים. נשמח להשתפר לפעמים הבאות. אם יש עוד תכנים שאתם רוצים שנכתוב עליהם, אז תגידו, שנדבר עליהם, אז תגידו. זהו, שמחים שהייתם. אפי, אתה רוצה להוסיף משהו? לא. תודה רבה לכל מי שהיה. באמת אנחנו מאוד נשמח, תיכנסו לעמוד פייסבוק שלנו, מי שעוד לא עשה לייק, לעשות לייק, קבלו עדכונים נוספים על תכנים. האתר אינטרנט שלנו, אפשר לראות אותו כאן, dsinvestments.com, גם כן תוכלו להיכנס, לראות, יש שם גם מאמרים, גם אינפורמציה נוספת. וזהו, ונתראה בשבוע הבא. תזכיר עוד פעם מה אנחנו הולכים לדבר שבוע הבא, עידן? שבוע הבא נבחן כדאיות עסקה בלייב, ותוכלו ללמוד ממש איך לעשות את זה צעד אחר צעד, מאוד פשוט. בסוף הפרק הבא גם נשלח לכם רשימה של אתרים שאנחנו עובדים איתם, שתוכלו גם לתרגל או לעשות בעצמכם, אז יהיה שווה להגיע. תודה רבה לכם, באמת היה כיף לשמוע ומאוד ממצא ומאוד מעניין. תודה. זה כיף, בשמחה, ותודה רבה, להתראות לכולם. ביי. תודה, ביי ביי. ביי, תודה רבה.